חיים, לשמחה, רפואה שלמה בטוח. השיעור הוא מתפרס על מספר הפרקים בספר תהילים, מקוף י' ג' עד קוף למד וב. מנסה ללמוד את הסדר שלהם. מן הסתם, לכל הפרקים בתהילים יש סדר, אבל לא על כולם אני יודע להסביר. על אלה שאנחנו נדבר עכשיו, אפשר לראות סדר, יש לו משמעות עצומה לחיים שלנו כאן והיום, מה שהיה ומה שיהיה. אז אם יש לכם ספרי תנ"ך לפני עיניכם, אז תפתחו מקוף י' ג', קוף י"ג אנחנו נתחיל, מקוף י"ג עד קוף י"ח, זה פרקים שכולנו מכירים, פרקי הלל, כן? וההלל הזה שאנחנו כולנו אומרים אותו בשני הזדמנויות. פעם אחת בחגים, בחגים שקשורים ליציאת מצרים, פסח, שבועות וסוכות, ופעם אחת אנחנו אומרים אותו חצי הלל, מה שנקרא, או הלל לא שלם, אומרים אותו בראשי חודשים. ההלל הזה נקרא בגמרא בשם הלל המצרי. למה הוא נקרא בשם המיוחד הזה? אז בפשט, מכיוון שהוא עוסק ביציאת מצרים. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז, גם הפרקים שאחריו הם מדברים למה יאמרו הגויים, עיין האלוהים ולעינו בשמיים. הוא מדבר לא רק על השמחה של היציאה, אלא גם על ההתמודדות. לא לנו, השם לא לנו, כלי שמחת אין כבוד. כל הפרקים שעוסקים בליל המצרי, בקוף י"ג, קוף י"ח, הם פרקים של התמודדות ויציאה מתוך ההתמודדות הזאת לגאולה. וזה משקף את יציאת מצרים. בגמרא כתוב שהליל הזה, מי תיקן אותו? נביאים ראשונים תיקנו אותו. על כל צרה, נקרא לכם את לשון הגמרא, בפסחים, נביאים שביניהם תקנו להם לישראל, שיומרים אותו על גאולתם, ועל כל פרק ופרק, ועל כל צרה וצרה שלא תבוא עליהם, וכשנגאלים אותו, אומרים אותו על גאולתם. זאת אומרת, זה לא רק תוקן לשעתו, אלא כל פעם שיש מצוקה ויוצאים ממנה, אז אומרים את ההלל הזה. לכן כתוב בגמרא שההלל של חנוכה הוא חובה דאורייתא, למרות שחנוכה עצמו הוא חובה דרבנן, אבל ההלל הזה שאתה אומר בשמונת ימי חנוכה הוא חובה דאורייתא. למה? היית במצוקה, היוונים ישבו לך על הראש, גזרו גזרות, נלחמת, יצאת מתוך המצוקה, ואתה מודה לקדוש ברוך הוא, אז אתה אומר את ההלל הזה. זה ההלל שאתה אומר אותו מחמת שוב יציאה ממצוקה. אז כמו שאמרנו, הלל זה נקרא הלל המצרי, ובגמרא בפסחים בירושלמי כתוב, מי היה מניע להלל הזה? אז לא נעים לומר, פרעה. כתוב, נתן השם כוח בקולו של פרעה, מהלך 40 יום, ומה היה אומר? בחצות לילה, כן? קומו, צאו מתוך עמי. לשעבר הייתם עבדי פרעה, מכאן ואילך אתם עבדי השם. באותה השעה היו אומרים, הללויה, הללו עבדי השם. מישהו אומר לנו, תהללו, תגידו תודה. כי בהם, הם באמת באותה שעה לא חשו את ההבדל.
הם היו במצרים לפני חצות, והוא נשארו במצרים אחרי חצות. המהפך הרוחני שעובר פרעו, שפתאום אומר, יאללה, קום, עוצו, מה שאתם רוצים, קחו, כאשר דיברתם ולכו, זה מהפך בתודעה של פרעו ומצרים. ובאמת, יש בחינת גאולה בחצות לילה, ויש בחינת גאולה בחצות היום שאחריו, כשהם יוצאים בפועל. זה שני תהליכים, שניהם חשובים. אז לכן הליל הזה נקרא הליל המצרי. וזה מתחיל מפרק קופי דימל. מה התוכן של הליל הזה? חוץ מהיציאה מצרה לרווחה, יש פה תוכן מאוד משמעותי. אם פתוח לכם תהילים מול העיניים, או שאתם זוכרים בעל פה, אז שימו לב שבקופי דימל, המזמור הראשון, יש איזושהי הקבלה בין המצרים לבין עם ישראל. כדי שנבין יותר את המשמעות הזה של המזמור הזה, אני אגיד לכם, אקרא לכם איזה גמרא. הגמרא במנחות אומרת, אמר רב אבא רב כהנא, אמר רב, ואמר לה אמר רב כהנא, אמר רב, אמר רב אבא ברב יצחק, אמר רב חסדא, ואמר לה וכו'. מצור ועד קרטגני, שתי ערים, כן? צור נמצאת לחוף הים, קרטגני נמצאת במזרח. מצור ועד קרטגני מכירים את ישראל ואת אביהם שבשמיים. מצור כלפי מערב, נגיד אירופה, כולם יודעים איפה צור, נכון? צור לחוף הים, מצור כלפי מערב, ומקרטגני כלפי מזרח, אין מכירים לא את ישראל ולא את אביהם שבשמיים. כך אומר רב, רב שימי היה תלמיד לפני רב, תלמיד ותיק, אמר רב שימי ברכי על הרב, כבוד הרב, איך אתה אומר דבר כזה? הרי יש פסוקים מפורשים בתורה שאומרים אחרת, הוא הביא לו פסוק עם מלאכי, כי ממזרח שמש ועד נבואו גדול שמי בגויים, ובכל מקום מוכתר מוגש לשמי, ומנחה הטהורה, ממזרח שם השם ובואו מול על שם השם. רם על כל גויים השם, על השניים כבודו. זה הפסוק שאנחנו קראנו, קוראים פה בקופיות ג' פסוק אחר, הוא הוקשה לו ממלאכי. אז איך אתה אומר שרק בעם, רק בין צור לקרטגני מכירים את ישראל ואת אביהם שבשמיים? התשובה של רב הייתה תשובה מלאה תדהמה. הוא אומר לו, מה? שימי את? אתה רב שימי? כאילו, לא ציפיתי ממך לשאלה כזאת, אבל השאלה חזקה. אבל כאילו שגם התשובה מאוד חזקה. כאילו, איך רב מתפלא על רב שימי? הוא אומר לו, מה? אתה שימי? לא מתאים לך. נו באמת מה התשובה? אומר לו, אומר לו רב לרב שימי, תשובה קצרה, מאוד חשובה. דקרו להדה להיה. יש הבדל. מצור כלפי מערב ומקרטיגני כלפי מזרח. זאת אומרת, מה, לא מה שנמצא באזור, במעטפת של ארץ ישראל, קרו להדה להיה. הם קוראים לו אלוהי, הם מכירים אותו. כמו שאומר מלאכי. מזרח שמשת מבואו גדול שמי מגועים. אבל הוא למעלה. אלהדה אלהיה. אלוהי האלוהים. אל השמיים. תזכרו טוב את המשפטים האלה, כי בסוף השיעור נצטרך אותם. קראו לאלה, בן סורלר קרטיגני מכירים את ישראל ואת אביהם שבשמיים. אביהם. מרים אותם בידיים, חבק אותם. אם לא שיוויתי ודממתי נפשי כגמול עליה, אמו כגמול על הנפשי, יש ממשק קרוב. אז תסתכלו בפרק י"ג, הפרק הראשון בתהילים, שהוא למעשה המפתח לכל התהילים. מה כתוב שם? אומר להם פרעה לעם ישראל, יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם, ממזרח שמש עד מבואו מהולל שם השם, רם על כל גויים השם, אבל על השמיים כבודו. לעומת זאת אנחנו אומרים, בשונה מהגויים, מי כאדוני אלוהינו? שהוא מגביעי לשבת, אבל גם משפילי לראות בשמיים ובארץ.
וכל ההלל הולך על המזמור הזה. לבוא לומר לאומות העולם, אלוקים הוא גם בשמיים, אבל בעיקר הוא פה. כן? מקימים מאפר דל, מאשפות ירים אביון, להושיב עם נדיבים נדיבי עמו וכולי, שזה אלוקים נמצא פה, מושיב יעקר את הבית, נהיה בנים שמחה, הללויה. זה המזמור הראשון, וזה גם המפתח למזמור השני. מה זה המזמור השני? בצאת ישראל למצרים, הים ראה, הירדן, ההרים, המציאות החומרית מגיבה לשם השם, בשמיים ובארץ. וככה ככה הולך, כמו זה, הולך כל המזמור, גם הפרקים שאחר כך, שלעומת אומות העולם, האלילים שלהם פה להם, ולא ידברו, כי הם לא פה, הם שם, עיניים להם ולא יראו, עיניים ולא... כן, כמו הם היו עושים, לעומת זה, ישראל בטח בהשם, אתה יכול במציאות פה, לא המתים יהיה הללויה, ולא כל יורדי אדומה, ואנחנו נברך יה, כן, כל המזמור הזה, ובסוף אנחנו אומרים, מזמור קוף י"ז, שהוא המזמור הקטן ביותר בתהילים, סך הכל שני פסוקים, אבל לא במקרה, לא בגלל שלא היה דברים אחרים דוד המלך לומר, אז הוא אמר שתי פסוקים, הוא מיקד לנו, הוא מיקד לנו, הוא אמר, תשימו לב, זה מזמור, אולי שתי פסוקים, אבל משמעותו מאוד גדולה, הללויה השם כל גויים. אנחנו את האמירה שבשמיים ובארץ אומרים את זה לכל העולם. שבחו כל האומים, מה כי גבר עלינו חסדו. זה בפועל, גבר עלינו בפועל, עלינו בני אדם בשמיים ובארץ. באמת השם לעולם הללויה. אנחנו לא נעבור על כל המזמור כי הזמן קצר, אבל תזכרו שזה התוכן המרכזי של הלל הזה, שהוא נקרא הלל המצרי. למה? כמו שאמרנו, על יציאה ממצרים, לאו דווקא ממצרים, גם בחנוכה, כשעל כל וצרה וצרה שלא תבוא עליהם לישראל, כשנגאלים ממנה, כן, בפועל, אז אומרים אותו על גאולתם ועל פדות נפשם. זה הלל הזה. אחריו, בא מזמור קוף יוטט. קוף יוטט זה מזמור שנאמר בתמני אפה, כך קוראים לו, דהיינו שמונה אופנים, שמונה פסוקים על כל אחת מהאותיות. ומהו התוכן שלו? התוכן שלו הוא על התורה. נקרא כמה פסוקים, ואחר כך נקרא לכם מה אומר על זה אבן עזרא. אשרת ממדרך הולכים בתורת אדוני, אשרי נוצרי עדותיו בכל לב ידרשו, אף לא פעלו עוולה בדרכיו הלכו, אתה ציווית פיקודיך לשמור מאוד, אכלי יקונו דרכי לשמור חוקיך. מדבר על התורה, על החוקים, על הפיקודים, על המצוות, על הדרך, על המשפטים. אקרא לכם את לשון אבן עזרא, מדהימה. אלה 176 פסוקים שהם א' ב', כבר הזכיר בעל המסורה, כי אין פסוק שאין שם זכר לדרך או לתורה או לעדות או לפיקודים או לאמירה או לחוק או למצווה או למשפט או לדבר חוץ מפסוק אחד, והוא הרוב עבדך לטוב. וזה דבר פלא, זאת אומרת, כל הפרק הזה הוא פרק שעוסק בערכה וחשיבותה והשפעתה והדרכתה של התורה, שוב, לא רק ברמה התיאורטית, אלא גם ברמה המעשית, איפה זה חל בחיים המעשיים שלנו. זה פרק קופיוטט, פרק שעוסק בתורה. אחרי פרק קופיוטט, מקוף קף עד קוף למדלת, זה 15 מזמורים שהם שירי המעלות. מה עוסקים שירי המעלות? במה הם עסוקים? שירי המעלות הם עוסקים בעלייה, כמו שאנחנו כולנו מבינים, כן? ויש כמה וכמה סוגי עליות שעליהם נאמרו שירי המעלות.
כן? יש מה שרש"י מסביר, 15 המעלות שיש במקדש, שעולים מדרגה אחר מדרגה, על כל מעלה ומעלה היו אומרים מזמור, ראיתי פעם כתוב שהיו אומרים אותו בטון אחר, זאת אומרת כל מזמור היו מותחים את המיתרים, מזיזים את המצמד והיית מרגיש את העלייה הרוחנית עם העלייה המוזיקלית, עם העלייה הפיזית, אתה עולה מדרגה, עולה מדרגה, עולה מדרגה. עולה מדרגה זה 15 שירי המעלות. הרמב״ם בהלכות בית הבחירה מסביר את המדרגות האלה. אבל זה לא רק העליות האלה. אומר הרד"ק, העליות של שיר המעלות הן עליות, ויש לפרש עוד כי פירוש המעלות, מעלות הגלות, שעתידים ישראל לעלות מהגלות לארץ ישראל, ובאמת זה התוכן, מי ששם לב, אלא שירי עלייה, כן? שיר המעלות לדוד, שמחתי באומרים לי בית השם נלך, שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון, הנה עלייה לארץ ישראל, היינו כחולמים, שיר המעלות, עלייה לבית המקדש, זכור השם הדוד את כל ענותו אשר נשבע להשם, נדר לאביר יעקב אם אבוא באוהל ביתי, אם אעלה אל ארץ יצואי, יצואי. אם אתן שנת לעיניי לאפאפי תמומה, עד אמצא מקום לאדוני משכנות לאביר יעקב, אלה מזמורים שמדברים על העלייה לארץ ישראל, על העלייה לירושלים, על העלייה לבית המקדש, שיר המעלות. שירי עלייה, כן? ויש מדרש, מדרש אחרבה, שאומר ב... כתוב, מגילת איכה, אז מדרש איכה, אמרה כנסת ישראל, לשעבר הייתי עולה לפעמי רגלים, בסלי ביקורים על ראשי, המשכימים היו אומרים, קומו, ונעלה ציון על השם אלוקנו. פסוק מירמיהו. בדרכים היו אומרים, שיר המעלות, שמחתי ואומרים לי בית השם נלך. למה צריכים לומר שמחתי ואומרים לי בית השם נלך? פשוט כי יהיו פקקים. מאיפה אני יודע שיהיו פקקים? כתוב, אדדם עד בית אלוקים, בכל רינה ותודה, המון חוגג, מה זה אדדם? בדיוק. אז בדרכים היו אומרים שיר המעלות, למרות שאנחנו בפקקים, שמחתי ואומרים בית השם נלך, בירושלים היו אומרים שיר המעלות, עומדות היו רגלנו בשעריך ירושלים, בהר הבית היו אומרים הללו אל בקודשו, מה פירוש בקודשו? במקדשו. בעזרה היו אומרים כל הנשמה תהלליה הללויה. זאת אומרת, המדרש, מדרש אחד אומר ששירי המעלות האלה היו שירי העלייה לירושלים. מה שהרד"ק אומר, זה בנוי על מה שכתוב במדרש, ששירי המעלות הם מדברים על שירי העלייה לירושלים. יש בשיר המעלות מזמור אחד מאוד מעניין. הוא נראה אולי כמו קושיה, אבל שיר חשוב. אולי קודם כל לפני המזמור הזה. יש מתוך 15 המזמורים, 5 מזמורים שעוסקים בצרות. בצרות, למשל, המזמור הראשון, קוף-קף. אותו מזמור שמדבר על הצרות שאנחנו מכירים אותן מימינו. אוי לי, כי גרתי משך. שכנתי עם עולי קדר. מי זה עולי קדר? הערבים, נכון. רבת שכנה לנפשי עם שונא שלום. מכירים, נכון? אני שלום וכי אדבר, הם על המלחמה, אומר דוד המלך, אני לא יכול יותר, נמאס לי מהם. עלו לי על כל הראש. כן? אז דוד מתאר לא רק את
התמודדות שיש לנו מחוץ לארץ ישראל, מואב, עמון, מדיין, סיחון, עוג, שזה התמודדות מסוג אחד, להתמודדות שיש לנו בתוך ארץ ישראל, במהלך העלייה לארץ ישראל, במהלך העלייה לירושלים, במהלך העלייה לבית המקדש, וכמו שאנחנו מכירים, את התיאור שיש בספר עזרא ונחמיה, על כל המצוקות שהיו לכל אלה שבנו את ירושלים. כן? בימים ההם היו מרבים חורי יהודה, אגרותיהם הולכים אל טוביה, ואשר טוביה באות אליהם, טוביה זה שם מאוד מכובס, כן? טוביה היה הכי רע שבעולם. אבל הוא היה, כן, סוג של שלום עכשיו כזה, הכל טוב, הכל יפה. אבל בחוץ, השם ירחם. למה? כי כאשר שמע סנבלט, כי אנחנו בונים את החומה ואיחר לו, ואיחס הרבה, וילעג על היהודים, ויאמר לפני אחיו וחיל שומרון, מה היהודים האומללים האלה עושים? היעזבו להם, היזבחו, היחלו ביום, היחיו את האבנים מהערבות האפר והם השרופות. הוא אומר להם, זה לא ילך. הוא מנסה לרפות את ידם, והוא מצליח לרפות גם את ידם של יהודים בתוך עם ישראל. יש מצב שבסוף בונים לו לשכה בתוך בית מקדש. כשנחמיה חוזר לרגע לבבל, למלך פרס, לארתחשסתא, אז מנצלים את ההיעדרות שלו ובונים לו לשכה. מפנים שם כמה חפצי קודש ובונים לו שם לשכה. הם היו כל כך מעורבבים בתוכנו, אבל אלה הצרות שיש תוך כדי התהליך של בניין עלייה, עלייה לירושלים, עלייה לבית המקדש. אנחנו מכירים את זה, לא חדש לנו. וקצת עכשיו נדבר על התהליך שיש ביניהם. זאת אומרת, זה גם בפועל כך קרה. זאת אומרת, קודם כל, יצאנו ממצרים. זה קופיות ג' עד קופיות ח', נכון? אחר כך היה מתן תורה. אחר כך עלינו לארץ ישראל. אז אנחנו רואים את הרצף, נכון? מקוף י' ג' עד קוף למדלת. בסדר? למה זה כל כך משמעותי? כי אתה לא יכול לעלות לארץ ישראל ולבנות אותה בלי תורה. תורה זה כמו שאתה אומר, אתה לא יכול לבנות בית, בלי תכנון. בנו פה את בית המדרש היפה הזה, צריך תכנון, אחרת הוא לא יעמוד, הוא יקרוס, תהיה רעת את הדמה, הוא לא יחזיק מעמד. צריך לבנות את החלונות, מותאמות לגודל, יש פה הרבה, מן הסתם ישבו פה לתכנון של המקום הזה, שעות רבות, וישבו ודנו, מה עושים פה, איך עושים פה, מה, למי זה מיועד, וכן על זה הדרך, זה בית מדרש, בית מדרש מטבעו, מתכננים אותו, בכנסת, תכנון אחר, ישיבה, תכנון אחר, אולפנה, תכנון אחר, כל דבר, תכנון הוא מלא מחשבה. גם כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אומר המדרש, מדרש רבה בראשית, כמו אדריכל כשהוא בונה בית, יש לו דפתראות ופנקסאות, יש תוכניות, והוא בונה את העולם, בהתאם לתוכניות, כך הקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא, הוא ברא אלמא, כן? זה המקור של ה... ביטוי הזה. אז גם אנחנו באים לארץ ישראל, בשביל מה? מה היעד? לצורך מה? מה תפקידנו פה בארץ ישראל? צריך להגדיר את המשימות. ממילא הכלים ייבנו לפי התכנים. ולכן מתן תורה הוא קודם לעלייה לארץ ישראל. הוא קודם כדי שתדע לקראת מה אתה הולך, מה היעד שלך, שלא תעלה עלייה רקנית. שהעלייה תהיה עלייה מלאה תוכן. ובאמת, אנחנו נמצאים בשבוע של ההילולה של הארי הקדוש, להזכיר, הראשונים שפתחו את השער לעלייה לארץ ישראל, היו רבי יוסף קארו, הארי הקדוש, לפניהם, מי עלה לארץ ישראל? הרמב״ם, הרמב״ן, האבן עזרא, רבי עובדיה ברטנורא, הספורנו, כמה יהודים חיו בארץ ישראל בתקופות האלה? לא אחוז, ולא 10%, ולא 0.5%,
ולא רבע אחוז, אולי אלפית מאה מישראל חיו בארץ ישראל, אבל אלפית הזאת הייתה אלפית הכי משמעותית. כמה רמב"ם יש לנו? כמה שולחן ערוך יש לנו? כמה הרי יש לנו? כמה רמב"ן יש לנו? כמעט כל המפרשים, אני מקורא לא את זה, אנשים שעלו לארץ ישראל. המפרשים על המשניות, עלו לארץ ישראל, חלקם. המפרשים על הרמב"ם, בית יוסף ורדב"ז, היו בארץ ישראל. השולחן ערוך כל, כל, כל כך משמעותי. המטאורים של עם ישראל מבחינה תורנית, הם פרצו את השער. הם פרצו את השערים. זה לא היה פשוט. הגר"א והבעל שם טוב ניסו לעלות לארץ, לא עלה בידם, אבל זה שהם ניסו היה מאוד משמעותי, כי הראשונים שעלו לארץ במסות, זה תלמידי הבעל שם טוב, תלמידי הגר"א, במסירות נפש שאין למעלה ממנה. אם לא הכוחות הרוחניים של הגר"א והבעל שם טוב שבעקבותיהם, הם לא היו עובדים בזה בכלל. הם לא היו עובדים בזה. הם פתחו את השערים ובנו את ירושלים ואת טבריה ואת חברון ואת צפת. ארבע ערי הקודש. איזה מסירות, אם לא ענקי ענקים, אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש, איזה מסירות הוא בונה את הישיבה בירושלים. הרמ"ק, איזה ענקים. ענקי ענקים. זו התורה שהיא פותחת את השער. אחר כך מגיעה העלייה הראשונה, גם כי יש אנשים מסירות נפש, שאין לה אח ורע. אני אספר לכם סיפורון אחד קטן, שאני, כל פעם שאני נזכר בו עובר בצבורת מצמרמורת. הייתי פעם בכפר התימנים, יד השילוח. בסילואן, לא הסילואן, עיר דוד, מה זה סילואן? בשילוח, יש שם את כפר התימנים שנמצא בעבר לעיר דוד. זה הכפר שהתימנים גרו בו בשנת תפרש מבית שעלו לירושלים, והם לא באו טוב בעין ללבנים שגרו בירושלים. אמרו להם, תקשיבו, אתם לא איתנו, אתם תהיו בחוץ. צא בחוץ. והם, היה אחד פלוטקין שהקים חברת נדחי ישראל, הסבא של קרמי גילון שהיה ראש השבת. הסבא שלו היה יותר טוב ממנו. והוא אמר, מה זאת אומרת? איך אתם, מה זה, האחים שלנו? זה תורה, רמב"ם, קיצור, עזר להם, הקים שם את השכונה בכפר, מה שנקרא כפר התימנים. בפרעות, בתרפ"ט, הבריטים אמרו להם, תצאו ליומיים, נחזיר אתכם. היום אנחנו מנסים לחזור, כן? יש מכתב שפלוטקין כותב לתושבי ירושלים. אומר להם, תקשיבו, אתם מפקפקים ביהדות שלהם? תפילת מנחה של יום חול שלהם יותר בכוונה, בדבקות, מתפילת נעילה של יום כיפור שלכם. תפילת מנחה של יום חול שלהם יותר בדבקות ובכוונה מתפילת נעילה של יום כיפור שלכם. אני חושב שזה משפט ששובר את הכל. זה לא היה פשוט לחבר את עם ישראל אחרי 2000 שנות גלות. יש מחיצות, אבל כשאני נזכר בסיפור הזה אני פשוט כולי נרעד. איזה אנשים אלו שעלו בתרמ"ב? איזה אנשים? מי עולה יחד איתם? אלה בתמר, תרמ"ב, לפני 130 שנה. איזה אנשים? כמה יהודים חיו אז בארץ ישראל? 50 אלף יהודים. פחות מחצי אחוז מעם ישראל. בתקופה ההיא, רוב היהודים שברחו מאימת השואה המתקרבת, לא ידעו שיש שואה, אבל הרגישו את האנטישמיות, 98.5% מהיהודים ברחו לצפון אמריקה ודרום אמריקה. 1.5% בלבד עלה לארץ ישראל. למעשה עלו 3%. אבל 1.5% עלה וירד. 1.5% נשאר. מה1.5% האלה של אנשים במסירות נפש, הבילויים, חובבי ציון מרוסיה, הבילויים מרומניה, רבי יעקב אבוחצירא, אביר יעקב ממרוקו, עולה באותם שנים. באותם שנים, זה פלא. אין שום תקשורת בין מרוקו לתימן, לרומניה ולרוסיה.
אבל כאילו זה קול משמיים, תקיעת שופר כזאת, קורא להם, והם מקשיבים, והם עולים, באיזה מסירות, באיזה מסירות, באיזה מסירות הם עלו. דבר פלא, זה מה שהיה בתרמב, וזה לא היה בשום דבר פשוט. אלה הצרות שעמדו אז בדרכם. אז מי היו האנשים האלה? גדולי תורה. אנשים שהיו גדולי תורה. אחר כך, בעלייה השנייה, חוץ פייסגי, כל המקורות שאנחנו מכירים על השלב השני של בן קם באביו, ובת קמה באימה, וקלה בחמותה, ופנייתו כבני הכלב, שהוא שלב ידוע, הוא לא שלב הפתעתי. הפסוקים מדברים עליו, החכמים מדברים עליו, גם בגמרא בסנהדרין, וגם בגמרא בסוטה, הוא ידוע, זה שלב מתוכנן, הוא לא שלב תקלה. הוא לא תקלה, הוא חלק מהמהלך. אבל אנחנו רואים את הרצף של יציאת מצרים, תורה, ארץ ישראל, כך גם היה בימי בית שני, כתוב, הוא אלה, הוא עזרה עלה מבבל. הגמרא אומרת על הפסוק הזה, הוא עזרה עלה מבבל, שקול עזרה כנגד משה רבנו. אם לא הייתה ניתנת תורה על ידי משה, הייתה ניתנת תורה על ידי עזרה. סופר מהיר בתורת השם. זה ביטוי מדהים. ביטוי מדהים. כמו שעזרה, כמו שמשה העלה את עם ישראל ממצרים, עזרה מעלה את עם ישראל מגלות בית שני. כמו שמשה לימד את העם תורה, עזרה מלמד את העם תורה. זה דבר מדהים הדבר הזה. עוצמה של תורה היא פותחת את השער בדרך לארץ ישראל. ולכן פרק קופיות הוא בא בין הלל המצרי לבין שירי המעלות. מה בא אחרי שירי המעלות? אז תפתחו בתנך שבפניכם. למי שיש לו. אחרי שעלינו לארץ ישראל, יש מזמור קוף למד ה'. מזמור קוף למד ה' הוא למעשה דומה מאוד להלל, בתוכן שלו. כולנו מכירים, הצבא הגויים כסף וזהב, מעשה ידי אדם, פלאים ולא ידברו, זה קטעים מהלל, נכון? עיניים להם ולא ירו, זניים להם ולא יזינו, וכו'. בית ישראל ברכו את השם, גם כן מוכר מהלל. מה ההבדל? מה ההבדל בין ההלל שאנחנו מכירים, מה שקראנו הלל המצרי, לבין ההלל של קוף למד ה'? מה? בדיוק. אנחנו עומדים בבית השם. הללויה, הללו את שם אדוני, הללו עבדי אדוני, שעומדים בבית אדוני בחצרות בית אלוהינו. אנחנו כבר נמצאים בבית המקדש. אחרי 15 שירי המעלות, אנחנו כבר נמצאים בחצרות בית אדוני. עומדים בבית השם. זה כבר מדרגה אחרת, אז אנחנו כבר רואים את התהליך. עלינו, אנחנו נמצאים עכשיו בבית המקדש. בבית המקדש הזה יש את העלל, הוא שונה, אין בו את למה יאמרו הגויים, נכון? אבל מה יש בו? שימו לב לסוף. בית ישראל ברכו את השם, בית אהרון ברכו את השם, התווסף פה דבר שלא נמצא בעלל הרגיל, בית הלוי ברכו את השם. בעלל המצרי זה לא מופיע. יראי השם ברכו את השם, מופיע. למה הוסיפו פה את בית הלוי ברכו את השם? בדיוק, אנחנו נמצאים עכשיו בבית המקדש. בבית המקדש אנחנו מרגישים את המשמעות של הלוויים. הם פותחים את השערים. זה מאוד משמעותי פתיחת השערים. למה? אדם חטא, רוצה להביא קורבן חטאת, בא זחוח, לא ניקה את עצמו, לא טיהר את עצמו, הוא בא להיכנס, אומר לו הלוי, חביבי, לא טבלת? לא זה, תעשה זה, לא. הוא
יודע מתי לפתוח לו השער, מתי לא לפתוח לו את השער. הוא קורא אותו. אני זוכר שאבא, עליו השלום, היה מתאר ואומר, הכהן היה רואה אותו. אומר ללוי, תנגן את הניגון של הזה, של החטאת, של אשם. תנגן את הניגון של הבן אדם הזה, של שבט יששכר. הם היו יודעים לקרוא את הבן אדם ולנגן. הבן אדם היה, הוא חוזר בתשובה, חטאת, אשם. אחר כך עולה. היו מנבאים את העם. זה המשוררים, יש ללוויים שני תפקידים, שוערים ומשוררים. הם אלה שפותחים את השער, אלה שיודעים לתת לבן אדם לעלות מדרגה אחר מדרגה. כשאנחנו היום, הלוויים הם פחות רלוונטיים. היום הלוי, אתה יודע, מכיר אותו רק כשהוא עולה לתורה בשני. או שהוא נותן ידיים לכהנים. כהנים זה יותר רלוונטי, הם מברכים, ברכת כהנים, פדיון וכו'. הם נכנסים לבית עלמין, יש להם הרבה, הם יותר ניכרים. לוויים פחות ניכרים ביום יום. מתי הם ניכרים? כשעומדים בבית השם, בחצרות, בבית עלינו. לכן מתווספים פה גם בית הלוי ברכו את השם. מה שחשוב, שאנחנו רואים שגם קוף למד היו על הרצף, נכון? הנה, יצאנו ממצרים, קיבלנו את התורה, נכנסנו לארץ ישראל, אנחנו עכשיו עומדים לבית השם, ועכשיו מזמור קוף למד וב. מה עוסק מזמור קוף למד וב? תסתכלו בפנים. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי אלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני אדונים, כי לעולם חסדו. אנחנו כולנו מכירים אותו, יש פה 26 פסוקים שמסתיימים בסיומת של כי. מה זה כי לעולם חסדו? תמיד חסדו, נכון? אבל יש לזה עוד משמעות. כי לכל העולם חסדו. למה זה מאוד רלוונטי לנו? כי אנחנו נמצאים עכשיו בבית המקדש, נכון? קוף למדי? מה קורה בבית המקדש? אמר לי פעם איזה יהודי בעל תשובה מצפת. כבוד הרב, אתה חושב שבבית המקדש יהיה יהודים? כשיבנה בית המקדש, כל ירושלים תהיה מלאה סינים. סינים, הודים, רוסים, אמריקאים. תחפש מניין, לא תמצא. אמרת לו, מה, נפלת על הרוב מעמדו? אמר לי, בטח, מה זה? נהרו אליו כל הגויים, נהרות, הרכבת לא תספיק. נהרות. והחזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים מכנף איש יהודי, בכנף הבגד, ויגידו לנו, לכו נרדפה לדעת את השם. אולי אני אקרא לכם את הפסוק, ותגידו שהמצאתי אותו. אז אומר אותו הנביא זכריה, בהקשר לתעניות, לתענית י"ז בתמוז ותשעה באב, כששאלו אותו האם נצום או לא נצום, כן? אז פרק ח' פסוק כ', אחרי שהוא אומר, כה אמר אדוני צבאות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהיה לבית יהודה לסלול לשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום יאהבו. כה אמר אדוני צבאות, עוד אשר יבואו עמים ויושבי ערים רבות, והלכו יושבי אחת אל אחת לאמור, נלכה הלוך לחלות את פני אדוני, ולבקש את אדוני צבאות, אלך גם אני, מחפשים את השם בכל העולם. הודו, זה, כל מיני מקומות. ואז, ובאו עמים רבים, וגויים עצומים. עמים רבים וגויים עצומים. לבקש את אדוני צבאות בירושלים. הם מוצאים את המקום, איפה לחפש אותו. ולחלות את פני אדוני. כה אמר אדוני צבאות, בימים ההמה,
הם יבואו לירושלים, מה אתה חושב שהם באים מהמטוס ישר להר הבית? נדמה לך, זה אפשרי בכלל. הם צריכים הכנה, עושים להם טיש, עושים את ועדות, לוקחים אותם לבנייני אומה, עושים להם איזה מוזיקה, משהו, מכינים אותם. בימים ההם אשר יחזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים והחזיקו בכנף איש יהודי למור, נלכה עמכם, כי שמענו לאים עמכם. כל אחד פה יהיה לו שייכות. מאיפה אני יודע את זה? פעם באה אליי לפני כמה שנים, איזה אחד קבע איתי, פרופסור מועצת הברית, קבע איתי פגישה למשרד. נכנס, ישב ומתרגם. אומר לי שהוא פרופסור באיזו אוניברסיטה, פרופסור הברית, אומר לי, אבל אני גם כומר. קיבלתי איזה כזאת חלחלה, לא היה נעים לי להגיד לו טוב, אז צאי החוצה. אז טוב, נפלתי בפח, אני אשתוק. ואז הוא אומר לי שהוא לא סתם כומר, הוא ראש כנסייה שכוללת בתוכה 30,000 כנסיות בעולם. ויש להם כינוס אחת לארבע שנים. כשהוא דיבר איתי, הוא אמר לי, יש לנו בעוד שבועיים כינוס, אני צריך לדבר לפני 30,000 כמרים. סחתן. הוא אמרתי לו, מה, כאילו, מה אני בתמונה? הוא אמר לי, אני, לפני שאני מדבר, אני צריך לדבר איתך. טוב, נו, דבר. הוא אומר, דע לך, אני בן 70, מבוגר ממך, אני יודע שאני לא אחיה לנצח, אני יודע שיש לי תפקיד בכיר, ואני יודע שאחרי 120 אני אצטרך לעמוד לפני בית דין של מעלה, ואלוקים ישאל אותי, האם עשית את השליחות שלי בצורה אמיתית? ואני חושב שאני אצטרך להגיד לו לא. כי אני עד עכשיו חינכתי שקר. אנחנו חינכנו שיש ברית חדשה, שאלוקים הפר איתכם את הברית, וקראת איתנו ברית חדשה. אבל מסתבר שאלוקים לא מפר בריתות, שמי שמסתובב פה בארץ ישראל רואה שדבר אחד מדבריך האחור לרשות רקם, הבטיח לכם קיבוץ גליות וקיים, הבטיח ביאן ירופליים ומקיים, הבטיח ורדפו מכם 500 ומקיים, הבטיח שער אסתם פירה בעין יפה ומקיים, הבטיח שתהיה שממה כשיצא לגויים וקיים, הבטיח שאויביכם יתרסקו משיסה שוסייך וקיים, ואני מלמד שקר. אומר, אני מבין היום שאנחנו צריכים לכרוע ברך לפניכם. כי אנחנו רדפנו אתכם 2,000 שנה. הרגנו אתכם, גירשנו אתכם, שדדנו אתכם, בזינו אתכם, השפלנו אתכם. מה לא עשינו? ואתם אמרתם, אלוקינו מפר בריתות. אלוקינו משקר. ואנחנו צריכים לשוק את כפות הרגליים שלכם. שאנחנו החזקנו בשקר ואתם החזקתם באמת. ואני הולך לומר את המשפטים האלה לפני 30,000 כמרים. ואני הולך להגיד להם, תקשיבו, אם אתם רוצים לדעת את האמת, לכו לעם ישראל. הנה הנביא זכריה אומר, אתם רוצים את האמת? והחזיקו 10 אנשים, 10 אנשים, מכל לשונות הגויים, והחזיקו בכנף איש יהודי. לאמור נלכה עמכם, כי שמענו אלוהים עמכם. לא איתנו. אני לא רוצה לעמוד נבוך לפני ריבונו של עולם. אני אומר לו, אני אומר לו 30,000 כמרים, תחשוב כמה אנשים זה. תחשוב כמה אנשים בכל עולם ישמעו מחר את הדברים האלה. אתם מוכנים? אני באתי לשאול אתכם אם אתם מוכנים. אם אתם מוכנים שימשכו לכם בכנף הבגד. האמת היא שאני הייתי בהלם.
מסתכל עליו ככה. לא עונה לו. אומר לי, כבוד הרב, אם אני אבוא אליך ללמוד אצלך תורה, לא תלמד אותי. אני מתחיל לחשוב, מותר ללמד גוי תורה, אסור ללמד גוי תורה. אבל לא, לא, רק שלא מצוות נוח, תלמד אותי. אומר לי, אין לך ברירה בכלל, כבוד הרב. מה, אתה תלך נגד זכריה? מה זכריה אמר מעצמו? אלוקים אמר לו, והוא אמר. יש לך ברירה בכלל? אמר לי, לא, לא, אין לי ברירה. אז הוא אומר, אני מבקש ממך שתכין את הקהל בארץ ישראל, שידעו, זה יגיע. אנחנו כבר פקחנו את העיניים. אני יודע שזה לא ביום אחד. עוברים את השנאה ובאים להכרה ששמענו אלוהים אחר. אבל זה לא ירחק היום. אני כבר הולך לדבר ברבים ולא יסכלו אותי. אנחנו יודעים שזה כבר תהליך שהעולם הנוצרי עובר. מדברים היום על השנאה, על האנטישמיות שיש 26% אנטישמים בעולם. BDS, נכון? מכירים. נשמע לנו נורא והרבה, רבע מהעולם. אבל מה היה לפני 70 שנה? 3/4. מה היה לפני 100 שנה? לפני 200 שנה? לפני 500 שנה? לפני 1,000 שנה? התחלה פרמטרים אחרים לגמרי. היום אנחנו ברבע, צריך לומר הלל! והילדים שלנו התמודדו אולי עם 10%, אולי עם 5%, כי גם בתקופת הגאולה, עוד יהיו כאלה שמתעקשים. מי אומר? דוד אומר. דוד אומר בלכו לרננה, שזה, לא נלמד את זה עכשיו, אבל בלכו לרננה, שאומרים אותו בקבלת שבת, אז כתוב שכל הגויים מתעוררים בפרקים שאומר משה מצדיק עד קוף. שכל הגויים מתעוררים לעבוד את השם. שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. רש"י אומר, כל מקום שכתוב שיר חדש, על תקופת הגאולה הוא מדבר, כן? וכתוב, אדוני מלך, תגל הארץ, ישמחו איים רבים. יש איזה אי באוקיינוס השקט, גרים שם כמה אוכלי אדם, נפתחות להם העיניים, וואי, חבל שאני אוכל את החבר שלי. מתהפכים, כן? ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כיסתו, אש לפניו תלך, ותלהט סביב צריו. אש? אמרת תגל הארץ, אמרת ישמחו עם רבים, אומר רש"י, נכון, כן? על עשיו נאמר, כי שמוח כל הארץ, שממה אעשה לך. פסוק ביחזקאל. יש שלב שבו העולם כולה כבר מתפכח, ויש עקשן כזה שאומר, לא, לא, לא. BDS כזה. יש עקשן כזה. כשכולם ישמחו, אש לפניו תלך ותלעץ ובצריו, יש כמה עקשנים. אבל בגדול, העולם מתפכח. נחזור לפרק קלמ"ו. קלמ"ו מדבר על אחרי שאנחנו עומדים בבית השם. שאנחנו כבר נמצאים בחצרות בית אלוקינו. כל המזמור הזה, מזמור שמדבר על שלב שבו אנחנו כבר בבית השם ומדברים על הגויים. אתם זוכרות? הזכרנו בהתחלה ששואל רב שימי את רב, איך אתה אומר מצור ועד קרטגני, אמר לו, הגויים, אלהד אלהיו קראו לי, נכון? הם קוראים לו אלוהי אלוהים. כשאתה מדבר לגויים, אתה אומר לו, הודו לאלוהי אלוהים, כי לעולם, חסדו, הודו לאדוני האדונים, שוב, כי לעולם חסדו. יש לי הוכחה מאוד יפה לזה,
זה בעידן האינטרנט קל למצוא. הפסוק האחרון הוא שני הפסוקים האחרונים, בדיוק עוסקים בזה. נותן לחם, מה? לכל בשר. לכל בשר זה כולם, כולם, כל בשר, כי לעולם, לכל העולם חסדו. הודו לאל השמיים כי לעולם חסדו. המזמור אל השמיים, הביטוי אל השמיים, זה ביטוי מאוד מעניין. למה? כי אני בדקתי וראיתי שבכל מקום שנאמר אל השמיים, או אלוהי השמיים, זה נאמר כשמדברים עם הגויים. יש לכם דוגמאות שאני אקרא. אברהם אבינו. כשאברהם אבינו מדבר אל אליעזר ואומר, הולך למצוא אישה ליצחק. אז הוא אומר לו, אדוני, אלוהי השמיים, אשר לקחני בית אבי ומארץ מולדתי. זה אחד. איפה עוד? יונה, כשהוא מדבר אל המלאכים, ויאמר להם, עברי אנוכי, ואת אדוני אלוהי השמיים, אשר אני ירא, אשר עשה את הים ואת היבשה. נחמיה, כשמדבר על ארתחשסתא, גוי, מה אומר לו? ויאמר לי המלך, על מה זה אתה מבקש? והתפלל אל, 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 אל אלוהי השמיים. כשנחמיה מדבר אל סנדלת אחורני, טוביה העבד האמוני וגשם הערבי, ואשיב אותם דבר ואומר להם, אלוהי השמיים הוא יצליח לנו, ואנחנו עבדיו נקום ובנינו, ולכם אין חלק וצדקה וזיכרון בירושלים. גם קורש, כשקורש מכריז את ההכרזה המפורסמת, הצהרת קורש, אז איך הלשון שלו? כה אמר קורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי אדוני אלוהי השמיים, והוא פקד עליי לבנות לו בית בירושלים אשר ביהודה. בקיצור, הביטוי אלוהי השמיים הוא ביטוי, הוא ביטוי נכון, אבל הוא לא מושלם. כבר אמרנו, נכון? מה הבעיה של הגויים? שאומרים על השמיים כבודו. מה אנחנו אומרים? בשמיים ובארץ, נכון? יש בו תהליך שמתחיל ביציאת מצרים ומגיע לפה. אומרים לגויים, הודו לאל השמיים כי לעולם חסדו. מה זה לעולם חסדו? גם בשמיים וגם בארץ. כי בדיוק כל המזמור מדבר על זה. הוא מדבר על לא עושה נפלאות עולות לבדו, לא עושה השמיים מתבונה, לרוקה הארץ על המים, לא עושה אורים גדולים, את השמש, את הירח, למקה מצרים לבחוריהם, ויוצא ישראל מתוכם, הוא אל בשמיים, זה מה שהגויים שומעים כשהם מגיעים לבית המקדש בירושלים. כי לעולם, בשני חלקיו, בשמיים ובארץ, לא רק לעולם, פרוס על כל רחבי העולם, אלא גם בכל הקומות של העולם, וכמובן גם בכל הזמנים, נכון? בכל הזמנים. עכשיו, ברשותכם, נזכיר לכם משהו שכולכם מכירות ומצוין. יש את היום שבו ישעיהו מתמנה להיות נביא. הוא מתמנה, זה מופיע בישעיהו פרק ו', שם כתוב שישעיהו נמצא במקדש, כן? וכמו שכולנו יודעים, מקדש זה חוץ מהציורים שאנחנו מכירים ממכון המקדש, ואנחנו לומדים עליהם
בתורה, במסכת מידות, יש תוכן. אמר רבי ישמעאל בן אליש, פעם אחת נכנס להקטיר קטורת, וראיתי, הקטריאל, יא, השם צבאות, אשר יושב בכיסא, רב אליסר, ואומר לי, ישמעאל בני ברכני, כן, שם מפורסם. בשנת מות המלך עוזיהו, והרא את השם יושב על כיסא ונישא, ושוליו מלאים את ההיכל. שרפים עומדים ממעלו, שש כנפיים, שש כנפיים לאחד. בשתיים יחסה פניו, ובשתיים יחסה רגליו, ובשתיים יעופף. וקרא זה על זה ואמר, קדוש, קדוש, קדוש אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. וינוע אמות הסיפים מכל הקורא, והבית ימלא עשן. ואומר, אוי לי כי נדמתי, כי איש תמי שפתיים אנוכי, ובתוך עם תמי שפתיים אנוכי, יושב את המלך אדוני צבאות רואה עיניי. הוא נדהם מהפער בין המקום שלו ואולי בין המקום של עם ישראל, עם תמי שפתיים, ובין המלך השם צבאות ראו עיניי. ואף על היכל בין השרפים ובידו רצפה, במלככם לקחם על המזבח, הגמרא אומרת, השרף, אלה שאמרו קדוש קדוש, כן? שרף, מה זה אמר? מה זה שרף? מלאך. מלאך, אבל איזה מלאך? מלאך שרוף, שורף, אש, שרף, נכון? יש אופנים, יש חיות הקודש, יש שרפים, שרפים, אלא... השרפים צריכים מלקחיים? כן. יש משהו יותר שורף מהשרפים. המזבח. במלקחיים לקח מעל המזבח, הוא לא יכול לגוע באש על המזבח. כן? והוא לוקח את הגחל, ויגע על פי. מה צריך קרוב לקרוא את הפה של ישעיהו עכשיו? קביעה. אבל זה קורה הפוך. גמגום, משה. ויאמר, הנה נגע זה על שפתיך, ושר עוונך, וחטאתך לכופר. אתם כולכם מכירות מה שכתוב בגמרא, איזה חטא? לשון הרע. איך אמרת, עם תמי שפתיים אנוכי יושב? מי זה מזכיר? משה רבנו. תפקידך לא לחפש את הפקמים של עם ישראל. לא אומר לא יאמינו לי. זה לא שמר. תפקידך לרומם אותם. אל תיתן לי ביקורת, לא צריך לשמוע את הביקורת. אל תגיד לי ביקורת. תרומם אותם, זה תפקיד של מנהיג. ואז הוא שומע... וישמע את כל אדוני אומר, זה שיושב בכיסא רם ונוסע, זה ששוליו מלאים את ההיכל. וישמע את כל אדוני אומר, את מי אשלח? ומי ילך לנו? ואומר, הנני, שלחני. ויאמר, לך ואמרת לעם הזה, שימו שמוע ואל תבינו, וראו ראו ואל תדעו, אשמן לב העם הזה ואוזניו אכבד ועיניו אשה. למה? כי אם הוא יפתח את העיניים, יפתח את האוזניים, יפתח את הלב, תבוא לו גאולה, פן יראה בעיניו ובאוזניו ישמע, ולבבו יבין, ושב ורפא לו. ככה היה ביציאת מצרים. איך אומר משה לעם ישראל?
המסות הגדולות אשר ראו עיניך, האותות, המופתים, היד החזקה, הזרוע הנטויה, ולא נתן השם לב לכם ולב לדעת, ואוזניים לשמוע, ועיניים לראות, עד היום הזה. 40 שנה אתם הולכים, מה אתם רוצים? חצילים, קישואים, דגים, שומים. האיש השם בקרבנו, אולי השם לא איתנו? נקרא לכם היום, לא רואים. 10 מכות, לא רואים. חיים בתוך נס. השמן לדעם הזה. כי ברגע שיפתחו את העיניים, יבוא משיח. הרבי מחב"ד היה אומר את זה. במה תלוי משיח? תפתח את העיניים. אתה חי בתוך נס לא פחות מקריאת ים סוף. רק תפתח את העיניים. גאולה תלויה בכך שיהודי יפתח את העיניים שלו. יראה שאתה חי בתוך גאולה. אני הייתי נוכח פעם בשיחה שהייתה בין אבא עליו השלום ובין הרבי. השיחה האחרונה, תפשין ונבט, הייתי נוכח. ראיתי. הרבי אומר משפט כמו, אני מנסה לדייק את המילים. יש אומרים שסוף הגאולה לבוא. אבל באמת הגאולה כבר פה. על סף הדלת. מחכים שיהודי רק יפתח את הדלת. ניתן לה להיכנס. ואני הסתכלתי על אבא. ראיתי אותו מחייך. ואומר, אפשר להשאיר את הדלת פתוחה. אפשר להשאיר את הדלת פתוחה. או, רק תפתח את העיניים. רק תפתח את הדלת. הנביא ירמיהו אומר שהניסים שיש לך היום, הם יותר מיציאת מצרים. רק תפתח את העיניים. גאולה אחרי 1900 שנה היא יותר מגאולה אחרי 210 שנים. קיבוץ גלויות 102 מדינות הוא יותר נס ממדינה אחת. שעם ישראל קיים, בכלל קיים, קיים, קיים אחרי כל מה שקרה, כל הרדיפות. איך אומר רוח חיים הקדוש? הגלות של היהודים במרוקו יותר גרועה מיציאה ממצרים. מעדות אישית הוא אומר לנו. ויהודים שרדו. עם תורה, עם שירי קודש לארץ ישראל. פי אלף יותר נס. אנחנו יושבים פה היום, לומדים תורה. אחרי 2000 שנים שרדפו אותנו והרגו אותנו. אני ראיתי ברוסיה, ראיתי במו עיניי. הראה לי הרב קאגן, במוסקבה. ראיתי, ראיתי. בית כנסת במוסקבה, מתחת לארון קודש כמו פה, יש חור. הוא אומר לי, כשהרוסים היו באים, היינו בורחים מהחור הזה. שלא יתפסו אותנו. אני הזדעזעתי, אמרתי, מה זה, אינקוויזיציה? אמרו לי יותר גרוע. איזה מסירות נפש? איזה מסירות נפש? איזה מסירות, לא נתפס. יותר נס מיציאת מצרים. אני פעם ישבתי עם הילדים שלי, עשיתי להם תחרות, שיגידו, מה היום יותר נס מיציאת מצרים? אני הכנתי 3, אני הגיעו לי 15. ובהתחלה אמרו לי, לא. אחרי שרק אמרתם דוגמה, אמרתי, כן, יש עוד הרבה. יש עוד הרבה, באמת. רק מה חסר? אומר השם לישעיהו, פתח להם את העיניים!
הארץ תישאר שממה. יריחה כשם את האדם, תהיה גלות, הארץ תהיה שוממה, תהיה עד שהם יפתחו את העיניים. בזה תלויה הגאולה. זה עבודה. זהו, אחיי ורעיי, אני סיימתי. רק לראות את התהליך של מספר פרקים, מקוף י"ג עד קוף למדבר. באמת אפשר גם לראות את הרצף מלפני קוף י"ג ואחרי קוף למדבר, אבל זה לא לשעה הזאת. רוצות ברכה? רוצות ברכה? אז כמו באמת מגיע לכם ברכה עד בלי די. באמת מגיע לכם שפע של ברכה, שפע של בריאות, שפע של חיים, של שמחה, של הצלחה, של תורה, של הבעלים שלכם תורה, אם יש פה רווקות שהתחתנו, שילדים שלכם, אמן, שהילדים שלכם יהיו בדרך של תורה, שיעירו תורה בעולם, שתזכו באמת לראות את עם ישראל עולה מעלה-מעלה, שאת כל נבואות הגאולה נראה עין בעין בשוב השם ציון. ולא נשכח את הרגע שבו אתם כל אחת תעמדו זוגות אחת מול השנייה, שימו ידיים אחת על השנייה, על הראש, על הראש, על הראש, על הראש, לא על הכתף, על הראש, שתי ידיים, לא אחת, עם כל הלב. שתי ידיים, תברכו, מי שבא, לא. לא, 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 שתי ידיים, בכל הכוח. עוד, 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 עוד. יש הרבה מה לברך. וכן יהי רצון ונאמר, יהי רצון שיתקיים בכם ההבטחה של השם לאברהם אבינו, ואברכה מברכך, שכל מי שמברך את ישראל, הקדוש ברוך הוא מברך אותו, שתהיה ברכת עולם עליכם מעתה ועד עולם.